נאורי צ'קול שואל, למה את לא אוהבת לשמוע את עצמך? קודם כל יפה, אני לא זוכרת שאמרתי את זה, אבל אתה צודק. לא יודעת למה. תודה רבה על התשובה. תשובה עמוקה, תשובה גדולה. אני אגיד לך למה, לא, אוקיי, כאילו, אוקיי. אני לא יודעת למה, אני אגיד לך למה. אני יכולה לשמוע את עצמי מדברת, אבל לשמוע את עצמי שרה זה, אומייגאד. לא, זה למה? מה יש לך? יש לך כל... וואו. לא, אני לא אומרת שיש פשוט התחושה בלשמוע את עצמי, זה... אני לא יודעת איך להסביר את זה באמת. מעניין. כי זה בסוף איזשהו מקום העבודה שלך, תחשבי ש... נכון. כאילו את צריכה לתת פידבק לעצמך בקטע של, אוקיי, הטונציה הזאת לא טובה לי. לא, זה יש לי את זה. הסול הזה, הדו רמי פה סול. אז הסול, הפח. נכון. תן לי רגע תמי. יש לי הרבה. תפתה לי תמי. פיגארו. לא, ביטלת אותי לגמרי, אפס. זבל, זה מה שאת. אבל כן, כאילו שאת צריכה כאילו... את זה יש לי, אבל כן. היא עושה את זה גם כן? מצוין. פעם נגיד הייתי מופיעה, ונגיד יש סרטונים אחרי ההופעה, לא הייתי אוכל לראות אותם, לא הייתי אוכל לשמוע. זה היה עושה כאילו, הייתי לברוח, הייתי כאילו חושבת על נעלי ספורט ולרוץ. רגע, מה יקרה אם תראי, אם תשמעי, מה יקרה? לא יודעת, אני חושבת שיש כזה חוסר... לא מודעות, זה כאילו... את כאילו... יכולה לעשות יותר טוב. ביני לבין עצמי. אז יש לך ביקורת עצמית מאוד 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 מאוד. את חייבת בלנס. כן. נגיד אני ואופר, שהתחלנו את זה, אופר יש לו ביקורת עצמית מאוד מאוד גבוהה. והיה לי קשה עם זה, לי ובכלל ליאור, זה היה לנו עם זה קשה מאוד. כאילו, אני בראש שלי, אחי, תעלה, מה אכפת לי? כאילו, אני נותן לסרטון הזה 24 שעות. אמת או לא? אפשר להסביר את הצד שלי? לא. תהנה, אחי.